ונשרות הרשיבנו על נקרת ידיים. אמן. אני שולחני ראשון לשם דמתים מלושים לוזר, תומח ישנו, ושם דמת אבנאל ילוך ימים. בסור מכה עלה, בסור שבעוש פיגן, כדי כן עלה יינו מוסעם, שדנד אבוי דמיל. קם ופותי אשר דירום את זה לפורה אשר ברוך אתה אדומה. שמו. אלו אינו מייך עלם הבו תרחם מן הרב. אמן. ברוך אתה אדומה. ברוך שמו. אלו מייך עלם אשר כדי כן. לא, אבל יקח. בכל דומא דומא אה אני חושב כדי ברק ידיעה שחולק בהם תרבי לך תרבי לך אלוהים החוזיון ברכיביית פעמים תלושים על הדעת ושגלתיך וכל פרישתיך יודוך המדוך המודאיש לצעי בואי ברכינו אלוהינו וברכינו לבקור הפשיעי אמר איך היית אדומה וכולי תם איתי לטובי שום דבר כל נשמע ואתה אלוהים ולעוד פרישת דברי דבי לג'ש תוחת אשר נתנו עלי חדשים וחושיתה על ידיע אותם אלוהים על המשם ואיזה חובל וכן בקוות עושים שבגת משהו מוש כתוב בתורה ויחד תא ושמעת וברכת את אברהם וברכת את אברהם וברכת וברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האלה גדל ותנועי את העולם לא חתן לנו ילך לנו ולשוט המדיר למועד כהו שלנו פניקה כל שולחן לא ערוך וכל ויש כל מיחי ומה שלנו יכול להיות אשר לא רחמו ולחתדיו כמה פותי אשר יחמש בי אלו חתובה ולחתן עד תמי חמה ויתקון נודה לך אז אולי נראה שנחלת לבותינו שחלת ומר חמה ויש את רוחים ומשל עד שבשיטת רומז ולאבי שיטל בין רבי של רחם אז לא ילוגו עלינו מאשר אבא ואשר ואחר אשר כאן כיבודם יעליך לך ואבי חלך ואדיר לך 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 ואד
אילו, אילו, לאבותינו, עלי אבו יגיע אליו, אלא ששמעת פגעו יזכה שכרוננו, שכרון אבותינו, שכרון נוסף, ושכרון שמח, וזכרון כולם וכמית, לפני עניך, לטובה, לחינו, לחשן העמית, לחיים טובים, ותלו ביום חג, השוקות הזה, ביום מקרקות הזה, רחיים בנו, עצינו, זוכנו, אבנו, בואו לטובה, ובוגנו, בואו לך, ובואו לחיים טוב, ושעה שם, אמרנו, פניסינו, בחבילו, ובגלל, וטוב, ולא בסתור, ונחת ולא משער, אמרתי תצלו בני, אמרתי תעדכנו, אמרתי תעבירך לרוח ומהשכה בכל מה שעדינו. הרחמן הוא ישפיע לנו שינה, שעבר משפחה ושפוזין עדיין, ומרוסף יושב הצדה. בגדול מה זה איך? מה קובעות שעדן שם דו שלנו גבירים לסוי ובסבר? מה שאחד נשמע ונשתתנו ולא משאו אותנו ולרד שכים היתם ולרדו אלכינו כבר נהיה במחים אתם ונהיה ודמר ומדברו על גבירים איך? שם ובטא לו בעוד שתרו במלומה ולחמור לבין יעדית על מהלך ועקו עמוד שבוי ולא עמיתם